לקחתי את שמחה בלס. שמחה בלס היה מתכנן מים עצמאי, עד שהוקמה מקורות הוא הצטרף אליהם יותר מאוחר. הוא היה מתכנן מים עצמאי, תכנן הרבה מפעלי מים בכל רחבי הארץ, היה אדם עם חזון, כמו שאמרתי כבר. בשנת 1939 הוא פגש את ארתור רופין, שאמר לו, תכנן לי פנטזיה, הוא אמר לגבי יישוב הנגב, תכנן לי פנטזיה. ושמחה בלס לא התעצב, ישב ותכנן תוכנית פנטזיה. התוכנית שלו כללה הבאת מים מהצפון באזור אשדוד לאזור שהיום אנחנו מאיתנו ודרומה, באזור הזה של המקביל לרצועת עזה. הוא סימן שם 30 יישובים ורשת מים שמביאה את המים מאזור אשדוד לכל היישובים. בשלב השני של הפנטזיה הוא תכנן הבאת מים מהירקון, ובשלב השלישי הוא דיבר כבר על המוביל הארצי, הוא רצה תעלה שתביא, תעלה צינור שיביא את מי הירדן. התוואי זה לא התוואי שבסופו של דבר זה בוצע, הוא התכוון ללכת בבקעת הירדן עד פחות או יותר אזור יריחו כזה, לחצות במנהרה של 30 קילומטר את הרי יהודה, ומשם להשתלב כבר ברשת הארצית. זאת תוכנית הפנטזיה שלו. אבל שמחה בלס גם היה עם הרגליים על הקרקע, והוא לפני זה ב-43 הוא הציג את התוכנית כולל המוביל הארצי למוסד, לראשי המוסדות המיישבים, והוא לא כל כך נדחף, אבל כמו שאמרתי, הוא היה בן אדם עם הרגליים על הקרקע, והוא הכין גם תוכנית אלטרנטיבית ליישוב, בוא נגיד ליישוב הנגב, כי תוכנית למים, המים זה האורכים של אורכי החיים של היישובים. הייתה כוונה אז להקים 15 יישובים, והוא תכנן תוכנית לקחת מים מבארות באזור חלה ולהביא אותם, לפרוס אותם פה לפי התוכנית היישובית, שאחר כך בוצע בחלקה הקמת 11 היישובים. בסופו של דבר, ב-46 התגלו מים בנירם, ואז התוכנית עוד יותר התקצרה, התקצרה תוכנית להביא מים מנירם, כל מגברם מנירם לאזור הזה. עכשיו, היה, רובן הזכיר באחד ההסברים שלו את הקו המזרחי והקו המערבי. מנירם היה מתוכנן קו אחד שירד דרומה, נתן ליישובים שבחת המצווה, קו אחד הלך מזרחה, הקו המזרחי, זה הקו שאנחנו הולכים עליו. מנירם הלך מזרחה פה, עד רוחמה, רוחמה הוא ירד לכיוון כביש 40, מה שנקרא, אז זה לא היה כביש עדיין, הייתה דרך עפר, הלך לאורכה, הגיע לשובל, משובל למשמר הנגב, הגיע לפעתי באר שבע, כאן הוא היה צריך להתפצל. סעיף אחד היה צריך ללכת מזרחה, לעבור את בית אשל, להגיע לנבטים, הסעיף השני היה צריך להגיע לחצרים. בשלב יותר מאוחר, התכוונו גם לתת יותר רחוק, לכיוון רביבים אפילו, מהקו הזה. הקו המערבי נתן לכל היישובים, דרך הרצועה הגיע בסופו של דבר עד נירים.
מערבי התחילו כבר להקים בנובמבר 46. את הקו המזרחי דחו קצת, בינואר 47 התחילו להקים אותו. עכשיו הייתה בעיה של צינורות, צריך להביא צינורות. סך הכל אורך הקווים המזרחי במערבי זה בערך 220 קילומטר, וצריך להביא צינורות. אז מה שקרה, מצאו מלאי של צינורות בלונדון, בלונדון של אחרי המלחמה. בזמן הבליץ על לונדון השלו את לונדון בצנרת שימשה בכיבוי אש, והיו צינורות שישה צול עם מחפרים כאלה עם ברגים. המלחמה נגמרה ופרקו, התחילו לפרק את הצנרת הזאת, והייתה הזדמנות לרכוש אותם. כמובן רכשו ישר את כל המלאי שהיה שם, ואלה הצינורות, זה בעצם מה שקבע את קוטר הקו. עכשיו יש איזה קטע ביומנים של שמחה, באיזה ספר שהוא כתב, זה מאוד, מאוד מעניין. הוא אומר, איך קובעים את קוטר הקו? אתה מתחיל בקו, איך קובע את קוטר הקו? תיקח קו קוטר גדול, יותר יקר, כן, עולה לך הרכישה וההתקנה עולה לך יותר, מצד שני יש בו פחות חיכוך, אתה צריך להשקיע פחות מאמצים בדחיפת המים. אתה עושה פשוט חשבון כלכלי, יש עוד דבר שאולי הוא לא הזכיר, אבל זה גם כן בלי של הצינור גם, ככל שהקוטר יותר צר ויותר גדול. בכלל, בוא נגיד שנכנס, יש חול במים, חנות, חול יותר גדול. אז זה חשבון, אתה עושה חשבון, כמה עולה לך, כמה אתה משקיע ברכישה ובהתקנה, כמה ריבית אתה משלם על הכספים, וכמה עולה לך השקעת אנרגיה בחישת מים. כל זה צריך להיות המינימום. זאת אומרת, אם תיקח צינור יותר קטן, המשוואה אומרת שסך הכל מפה, וסך הכל מפה יגיד לך מה משתלם יותר. עכשיו, ברור שככל שתשקיע יותר, תעשה צינור יותר רב, תשקיע בתשתיות, בסופו של דבר המחיר לקוב יהיה יותר זול, אבל ההשקעה היא עצומה, לא תמיד אתה יכול לעמוד בה. וזה בדיוק המחיר של הצינור הציוני, ככה קובעים את הצינור הציוני. קודם כל, כמה יש לך כסף שאתה תוכל להשקיע, זה בעצם מה שקובע. אתה צריך לפתור בעיה מיד בפור, שאלה כמה כסף אתה יכול לגייס לעניין, וזה בעצם מה שיקבע. אז הצינור פה, כשאתה מסתכל עליו היום, בייחוד אחרי כל מפעלי המים הענקיים, אתה אומר, צינור שישה צול, אני יודע היום, בנימה אישית, אני עובד עכשיו ביישוב מתתיהו, בטח מכירים, תשתיות. ולפני ארבע שנים, שלוש-ארבע שנים, החלפנו צנרת מים באחד הרחובות, רחובות שנוספו לו, רחוב שנוספו לו בתים חדשים. עשינו צנרת ארבע צול מפלדה, ובסדר, וחיים עם זה בכיף, אין להם בעיות של מים ברחוב הזה. לפני שנה הוסיפו תוספת לרחוב, זאת אומרת, העריכו את קו המים, היינו צריכים להחליף קו ישן של ארבע צול, להחליף אותו, אז אני מקבל תוכנית של שישה צול. אני אומר למתכנן, מה זה הרחוב? מתחיל בארבע צול, מה טעם? טעם לעבור לצינור שישה צול בחצי השני שלו. מסתבר שאסור להם היום לתכנן ארבעה צול בכבישים ראשיים כאלה. ואם אמרו משהו, אני לא יודע עד כמה זה נכון, אבל מאז השריפה בכרמל עברו, הכל עבר לשישה צול. זה נראה קצת מופרך, אבל מה רציתי להגיד לכם? יישוב שלהם ניזון משישה צול ומארבעה צול והכל בסדר. פה זה לא יישוב אחד, זה חצי נגב.
בוא נתפרנס משישה צול, זה נראה קצת הזוי, זה נראה משהו, אבל, אבל זה מה שהיה וזה מה שעשו. אבל גם כמות התושבים שהייתה אז בחצי... זה לא משנה, אתה יודע מה זה לדחוף, לדחוף 220 קילומטר בשישה צול? קצת הזוי. ומה היה? אני אומר לך, היום לרחוב של 120 מטר, לא נתנו לשים 4 צול, אמרו לי תשים 6 צול. אז לכזה... טוב, אבל זה סתם. קיצור, הקימו את זה ממש בזמן קצר מאוד. יש... לפי הכתובים, בדורות היה בוסטר שדחף את המים לפה, ולפי דעתי זה היה באותו בניין שאנחנו ראינו, למרות שזה לא הבוסטר שראינו, בטוח שלא. ופה היה בוסטר שדחף את המים לכיוון, להמשך לכיוון שועל. מה שיש פה עוד, על הבוסטר, על המבנה של הבוסטר, זה מבנה מרובע, כתבו שם בשלט שזה עמדת הגנה, אבל זה נראה לי יותר כמו איזה פתוחה, אבל זה נראה כמו קצת שמיים. לפעמים בשביל להפעיל את המשאבות, היה צריך לתת להם... לתת להם קצת מים קודם, לתפוס איזה וואקום שם. אני לא בטוח. מה שכן, הם כותבים שהמבנה, באחד היו שני בוסטרים, ואחר כך הוסיפו את השני, ושם היה עוד בוסטר, אבל אם תסתכלו טוב, אני ראיתי לאנשים שהלכו לידי, שוב פעם, בתקרה יש פתח, כמו שראינו במבנה ההוא, וזה ישר מוריד את המבט למטה מה קורה, ובאמת למטה יש שני קדחים כאלה, כמו פי באר, ממש מתחת לדבר הזה. אז... לי נראה שיש טעות בשלט, והיה פה גם באר וגם בוסטר, אבל עוד פעם, לא... שיהיה ככה. הבריכה הזאת נבנתה בריכת הגירה על הקו, כתוב פה בשלט בערך 1,000 קוב. בחנוכת הבריכה, בחנוכת הבריכה, בדרך כלל רואים את לוי אשכול שהיה מנכ"ל מקורות באותו הזמן, הסגן שלו היה פנחס קוסלובסקי, ספיר. פנחס ספיר. עכשיו, את ארצפלד אני לא רוצה להזכיר כי רובן כבר דיבר עליו, אבל כל הגדולים של מדינת היישוב היו מעורבים בבנייה שלו. רובן דיבר על המלחמה, על הגנת הקו, היה צרות צרורות, אני גם לא אחזור על זה. היה פה התנכלויות, גניבות צינורות וגניבות מים. הקו עבר בחלקו בשטחי ערבים, הוא היה צריך לפצות אותם, לקבל הסכמה, כמו בהודג' למשל, עברו עם הקו ממש בשטח היישוב הודג' שעברנו לידו קודם, ואז הגיעו איתם להסכם לתת להם ברז מים שם, פיצו אנשים שעברו להם ממש בחצרות והסתדרו איתם, וככה גם בהמשך, איפה שהיה צריך לבוא באדמות פרטיות או משהו, פשוט האנשים הצליחו לעבור. טוב. אנחנו עכשיו מסיימים בגלל קוצר הזמן, אנחנו נזוז מפה, אנחנו הולכים, תשימו לב, יש שם מגדל תצפית של קרן קיימת, כיוון מזרח, נעבור לידו, נמשיך. שרוב יש הקפצה ראשון של נהגים. ואחר כך נסגור את הדברים האלה. אחת וחצי מפסיקים ללכת. בסדר, אנחנו צריכים להגיע למכוניות. כן, בשמונה. לא, היתרון שיש לנו את רובן פה היום. בסדר. זה תמיד יתרון, לא רק היום. רובן, אני קיים עליך, מה אתה רוצה? לא נראה, אבל רובן ניקן אותם איזה שעה בערך. בסדר. תשימו לב, יש פה, מי שהסתובב, ראה, יש פה שרידים של בריכה, בריכה מה... הביזנטית, חירבת נמוסה, הייתה פה, היה פה איזה יישוב, לפחות בביזנטית, אני מאמין שגם קודם, כמו שרובן דיבר בזה, בשיחת הפתיחה, המקום הזה היה מיושב, היה פה תנאים טובים, היה פה מבחינת כמות הממטרים היה מספיק לגדל חקלאות בעל, היה, יש פה מקורות מים, היה פה יישוב, אז חירבת נמוסה היה יישוב לפחות בתקופה הביזנטית, הם רואים שרידים. במערב לנו רואים עמדת פחים כזאת,
עמדת שמירה על המתקן פה, וזהו. תודה רבה לרומן.